טוב, נעשה קצת חזרה, סדר קצת מהפעם הקודמת ונמשיך היום פרק ז' ובעזרת השם גם פרק ח'. קצת נחזור קצת על רקע כללי כדי ככה קצת להבין יותר את הנקודה הזאת. אנחנו עכשיו פרקים ו', ז' וח' בעצם עוסקים בנפש הבהמית שבאדם. כן, אמרנו שיש נפש אלוהית ויש זה לעומת זה נפש בהמית. אז עכשיו בפרקים האלה אדמור הזה כן מבאר את הנפש הבהמית שהיא לעומת הנפש האלוהית, ובפרק ט' הוא בעצם מבאר את מהות המלחמה בין שתי הנפשות. פעם שעברה דיברנו קצת על, התחלנו לפרט את, בפרק ז' את עניינה של קליפת נוגה. היום אנחנו ניתן שוב פעם איזושהי הקדמה קצת יותר כללית כדי ככה יותר ליישב את הדברים. כן, כתוב רוח אלוהים מרחפת. אז דורשים על פי פנימיות שמרחפת, מובא הרבה בחסידות, זה מיוסד על, על, על הזוהר ועל להריז"ל, שמרחפת זה אותיות רפ"ח מת. מה זה אומר? כן, דיברנו על זה בעבר, על עניין של עולם התוהו, שקדם לעולם התיקון, שהקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבה. זאת אומרת, היו עולמות רוחניים, שלא היה להם מקום, לא היה להם מציאות, היה מושג שנקרא שבירת הכלים, ובעצם נוצר המציאות שלנו, של שזה עולם התיקון. עולם התוהו זה עולם של, כן, אורות בלי כלים. אור גדול, שאין כלים שיכולים להכיל אותו, מנפח בלון עד שהוא מתפוצץ, אור גדול, זאת אומרת, גילוי של הקדוש ברוך הוא כך שהמציאות לא יכולה להכיל את הגילוי הזה, ונוצר איזושהי שבירה. אומרים שבשבירה הזאת נפלו ניצוצות, נבהר את זה ככה יותר, ניצוצות קדושים, רפ"ח מת, אומרים שזה רפ"ח ניצוצות שנפלו בשבירה, שהמטרה שלנו כל זמן התיקון זה בעצם להעלות את אותם ניצוצות חזרם לשורשם. לתקן את אותם ניצוצות שנפלו בשבירה. חז"ל מגלים לנו שביציאת מצרים הם יצאו עם רכוש רב. הם מגלים לנו שבמצרים תקנו רשבית ניצוצות 202 מתוך כל הרפ"ח. מתוך כל ה-288. ניצוצות. רוב העבודה נעשתה במצרים. ומאז, מיציאת מצרים, למעשה אנחנו צריכים לתקן את שאר הניצוצות. מה זה אומר לתקן את שאר הניצוצות? אז הניצוצות האלה, כשהם מופיעים, ירדו לעולם, ומופיעים בעצם בכל המציאות. וכשאתה לוקח את המציאות, ואתה משתמש בה לעבודת השם, זה עבודת הבירורים, אתה בעצם מחזיר את הניצוצות חזרה לקדושה. אתה מראה איך כל דבר שייך לאלוקות. דיברנו על זה שקליפה היא מסתירה, העולם הזה עניינו להסתיר על אלוקות, להסתיר על הקדוש ברוך הוא, והמטרה שלנו זה להראות איך באמת הכל שייך לאלוקות, איך באמת הכל שייך לקדוש ברוך הוא, איך אין שום דבר נפרד ממנו. דיברנו על זה שקדושה זה דבר שבטל הקדוש ברוך הוא, תומה זה דבר שהוא יש וממשות בפני עצמו, הוא לא בטל הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רוצים לראות איך באמת כל המציאות בטלה. בתפילת 18 אנחנו משתחווים. ההשתחוויה זה התבטלות. אנחנו קוראים משתחווים. חז"ל אומרים שכן, אדם שלא קורע במודיעים, אז החוליות שלו יהפכו לנחש. כן, מה זאת אומרת יהפכו לנחש? אז בדיוק הנקודה הזאת. מה עניינו של נחש? עניינו של נחש זה הסטרחה, זה הטומאה, זה להסתיר על האלוקות. אדם שלא משתחווה, שלא בטל האלוקות, אז הגוף שלו הוא מרכבה לטומאה. החוליות שלו יהפכו לנחש, שייכות לנחש, לנחש הזה שהחטיא את חווה, שהחטיא את אדם. אז המטרה שלנו שוב פעם זה להחזיר הכל לאלוקות. איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מבררים את זה? זו בדיוק מה שעושה קליפת נוגה.
זו עניינה של קליפת נוגה. דיברנו על זה, אנחנו עושים ככה סקירה ככה קצת הפעם קודמת. אז אמרנו ש... דיברנו עכשיו קצת על, על העניין של העבודה שלנו בעולם הזה, כן? להעלות את הניצוצות שנפלו בשבירה. איך עושים את זה? אז למעשה, דיברנו פעם קודמת שיש דברים אסורים. מה שאסור זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. כן, בעצם בכל דבר יש את החיות האלוהית. אבל מה שאסור זה אסור וקשור בידי החיצונים. העבודה שלנו עם הדברים האסורים היא בבחינת סור מרע. סור מרע. להתרחק מזה. זה העבודה שלנו עם הדברים האסורים. ישב ולא עשה עבירה, אמרנו, וכתוב כי לא עשה מצווה. זה העבודה עם הדברים האסורים. דברים המותרים, וזה אנחנו חוזרים עכשיו לנקודה הזאת, דברים המותרים, שהם לא קדושה, הם יונקים את חיותם מקליפת נוגה, שהיא קליפה ממוצעת בין שלוש קליפות הטמאות, שהם, כן, שזה יונק מאיסור, לבין קדושה. אם אתה משתמש בדברים המותרים לשם שמיים, הרי אתה מברר את קליפת נוגה. שוב פעם אמרנו, קליפה, נוגה, מה זה נוגה? מצוות דוד אומר שזה מלשון הערה והזרחה, זריחה, זאת אומרת, זאת קליפה שמסתירה, אבל עדיין יש איזושהי התנוצצות אור שיכולה לבקוע דרכה. אז אתה משתמש בכוחות האלה לקדושה, אז אתה מברר את הרע מהטוב, מחזיר אותם חזרה לקדושה. אז למעשה כל העבודה שלנו בעולם, עולם התיקון, הוא לברר את אותם ניצוצות שנפלו בשבירה, ולהעלות אותם חזרה לקדושה. מה שאסור אתה מברר על ידי סור מרע, ומה שמותר, מה שקדוש, כמובן, אתה עושה את זה לצד הקדושה, וזה ממילה משתייך לקדושה, ומה שמותר זה כל הדברים שהם בעיניים, שהם לא אסורים ולא מותרים. הם לא קדושה, אבל הם כן טומאה, אבל הם טומאה, הם קליפה דקה. אז אמרנו, מה זה? מאכלים מותרים, כל הדומם, כל הצומח. כשאתה משתמש בהם לעבודת השם, אז אתה לוקח את החיות שבהם, מעלה אותם חזרה לקדושה. כשאתה משתמש בהם למלא את התאווה שלך, את הרצונות הנמוכים שלך, אז זה לא שונה למעשה מבהמה, שהיא גם היא אוכלת למלא את, את הצרכים הבהמיים של החסועה. זה שאז אתה אוכל מהצד הזה, אז אתה בעצם לוקח את הכוח ואתה מוריד אותו יותר נמוך. אז אמרנו, למה זה נקרא מותר? כי... גם אותם למעשה אפשר אחרי זה להעלות חזרה לקדושה. איך? אם אתה עכשיו אכלת מאכל ולא חיוונת שהוא לשם שמיים, אלא חיוונת למלא את התאווה שלך. בא לך לאכול, אתה מתאווה לאכול, אתה אוכל עכשיו, ואחרי זה בכוח של המאכל הזה אתה הולך ומקיים את עבודת השם, מתפלל ולומד תורה, אזי אתה מברר למעשה... למפרע, כי זה מותר, אז אתה יכול לברר למפרע את הכוח, את החיות הרוחנית שיש בתוך המאכל, ולעלות אותה חזרה לקדושה. רק אמר אדמור הזה כן, שהרשימו נשאר, הרושם נשאר על הגוף, וכדי לזכך את הגוף צריך חיבוט הקבר. כן, אמרנו על זה בפעם הקודם. בסוף פרק ז', שזה בעמוד י"ב, בסוף פרק ז', אומר אדמור הזקן שלגבי הדברים האסורים יש שני יוצא דופן. אמרנו, דברים אסורים, כשאתה עכשיו משתמש בדבר של איסור, אז אין לך אפשרות להוציא את החיות שיש בתוך הדבר האסור, להעלות אותה לקדושה. אין לך אפשרות. אומר אדמור הזקן, אבל יש תקנה. למען הזה יש תקנה. מה תקנה? או קץ הימין, שלעתיד לבוא יבולה מוות לנצח, והקדוש ברוך הוא זה ש... כן, יעביר את רוח חתומה מן הארץ, ויפריד את החיות האלוקית, את הצד הטוב מהטומאה שנאחזת בה, מהצד הרע, מהקליפה שמסתירה על האלוקות, או אמר אדמור הזה כן, על ידי תשובה מאהבה רבה כל כך, שזדונות נעשות לו לזכויות, כן, שאתה כל כך חוזר ככה מהאהבה הגדולה, שזה מעיד שהריחוק הוא זה שגרם לך לאהבה הגדולה הזאת, לדחיפה הגדולה הזאת, אז לכן באהבה כל כך גדולה, אם אתה עכשיו עשית משהו של איסור, אז אתה יכול לעלות, לשחרר את החיות שירדה לשלוש קליפות עצמו.
עכשיו הדבר הזה כן בעצם ייתן לנו שני יוצא דופן בדבר האסור. יוצא דופן אחד לכולה ויוצא דופן אחד לחומרה. אז תסתכלו בעמוד י"ב למטה יש נקודה, זה 2-4-6 שורות מלמטה. אח החיות. בסדר? אתה אצלך מצאת? זה לקראת סוף פרק זין. הבורא עולמות זה רק לדבר רוחני או פיזי? משמע רוחני. פיזי לא? שברא עולמות והחריבה? משמע שזה עולמות רוחני. יכול להיות שזה היה עולם פיזי, שלא יכל להכיל את המציאות, כן? רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את עולם מידת הדין, ראה שהעולם לא יכול להתקיים. שיתף עם מידת הרחמים. יכול להיות שהיה עולם מציאות גשמי. משמע יותר שזה היה מציאות רוחנית, כי על פי העולמות, אומרים שכן, עולם התור זה עולם, עולם שקדם לעולם האצילות, ואז השבירה זה בעצם יצר את העולמות בריאה, יצירה, עשייה, וגם בריאה וגם יצירה הם עולמות רוחניים, והעשייה זה בעצם העולם שלנו, שהוא עולם שהתגשם, שהרע שבו, דיברנו על זה פעם קודמת, הרע שבו גובר, האלם כל כך גדול, שזה, לכן אמר אדמור הזקן, שזה עולם שנקרא שרובו רע, שרוב מעשים רעים. מה זה הרע? מה זה הרוע? זה לא אנשים רעים. הרע מתבטא בזה שיש אסתר על האלוקות. לגלות את האלוקות במציאות זה קשה. בזה מתבטא. אז עכשיו, פה אדמור הזקן תן לנו שני דוגמאות. דוגמה ראשונה, לאח החיות שבטיפות זרע. מה זה טיפות זרע? טיפות זרע הם מקליפת נוגה, קליפת נוגה, הם לא קדושות, הם לא טמאות, זאת אומרת, הם ביניים. כן. הרמב״ם כותב שכן, הוא מובא בהלכה, כן, ביה תלמיד חכם, ערב שבת, ערב שבת, שלא יבול, שכוחקום כותב שכל כוחות, כל כוחות הגוף, הם באותם טיפות. זאת אומרת, זה מכוון אותנו כבר במובן פיזי, איך צריך להתנהל. הוא אומר, זה כן, החיות של טיפות הזרע הוא מקליפת נוגה. זאת אומרת, קליפה כזאת שאתה יכול לעלות אותה לקדושה. מצד שני, אם אתה משתמש בזה בצורך של בהמי, אז אתה מוריד אותם למטה לשלוש קליפות הטמאות. הוא אומר, מה קורה כשזה זרע לבטלה? עכשיו, אגב, בחבד, באופן כללי, כמעט ולא מדברים בכלל על כל הנושא הזה, כרעיון, גם הרב פה כשיטה, כמו שפחות לדבר על לעסוק בנושאים האלה, הנוער הזה כן, נביא דווקא פה, כיוצא דופן, וזה אחד המקומות הבודדים שעוסקים בנושא הזה, טוב, בוא נראה, זאת אומרת, אך החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו לבטלה, אף שירדה ונכללה בשלוש קליפות הטמאות, כן, אם זה ירד ונכה בשלוש הקליפות התמונות, אז איך אפשר להעלות אותם חזרה? אז לכאורה, רק על ידי תשובה מהאהבה רבה כל כך, שאדם עושה תשובה כל כך גדולה, או קץ הימים. אבל אומר לו, בטיפות זרע שיצאו לבטלה יש יוצא דופן. זה יוצא דופן, למה? הרי זה עולה משם בתשובה נכונה. לא תשובה מהאהבה רבה, תשובה נכונה. תשובה נכונה, מסביר בהמשך מה זה תשובה נכונה, באגרת התשובה, אבל הפשט של תשובה נכונה זה, כן, לסור מזה, לא לחזור לזה. תשובה נכונה, ובמה עוד? ובכוונה עצומה בקריאת שמה שעל המיטה כנודע מהאריזה. יש כוח בקריאת שמה שעל המיטה לתקן את העניין הזה של זרע לבטלה. הוא אומר, יש לזה רמז בניגלה, מרומס בגמרה, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, כאילו אוחס חרב של שתי פיות, חולה, כן? הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה, חולה. יש איזשהו עניין, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, כאילו אוחס חרב של שתי פיות, להרוג גופות החיצונים, שנעשו לבוש לחיות שבטיפות, ועולה חיות מהם כידוע להודכן. תסתכלו בהגה, מפני שנקלטה ביסוד דנוגבה דקליפה, המקבלת וקולטת החיות מהקדושה,
סליחה, ההגעה יותר, זו נקודה, ההגעה זה על יותר, אז אומר, עוד מעט נגיע, נחזור לגע, אז אומר, על כל הפנים, בעוון זרע לבטלה, אף על פי שאתה מוריד לשלוש קליפות התמונות, הרי בתשובה נכונה, ובקריאת שמה על המיטה, בכוונה עצומה, גם הכוונה עצומה, זה כוונה של פירוש המילים, ולא כוונה של כוונת האריזה, אלא כוונה של פירוש המילים, על ידי זה אתה מעלה חזרה, אתה עורק את החיצונים שהתלבשו על הטיפות, ומעלה אותם חזרה לקדושה. אנחנו עוד מתניר. ולכן לא הוזכר עוון זרע לבטלה בתורה, בכלל ביות אסורות, אף שחמור מהן, וגדול עוונו, בבחינת הגדלות וריבוי התומעה, והקליפות שמוליד ומרבה במאוד מאוד בהוצאת זרע לבטלה יותר מביות אסורות. רק שבביות אסורות מוסיף כוח וחיות בקליפות מאה, בקליפת מאה ביותר, עד שאינו יכול להעלות משם אחריות בתשובה. נסביר. כל דבר יש משפיע ומקבל. כל המציאות עובד על פי משפיע ומקבל. המציאות החומרית משפיע ומקבל, המציאות הרוחנית משפיע ומקבל, אפילו חודשי השנה, כותב הבני שכר על פי האריזה שכן, חודשי החורף הם משפיעים וחודשי הקיץ הם מקבלים, וכל אחד יש לו את החודש, את החודשים, כל אחד יש לו את הבן זוג שלו. כל המציאות כולה היא משפיע ומקבל. גם קודש הבריחו ושכינתה זה משפיע ומקבל. השכינה זה כנסת ישראל, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא משפיע, כנסת ישראל הקלה מקבל, כל המציאות משפיע ומקבל. כשיש מקבל, אז יש כלי שמכיל את ה... את השפע. מה זה הכלי? כן, כשיש אור בלי כלי, אז האור מאיר. כשיש אור עם כלי, אז מה עניינו של הכלי? הכלי הוא מצמצם. הוא מסתיר. הוא מקטין. אבל יש כוח בכלי. זאת אומרת, בלי כלי שקולט את האור, אז נכון, אמנם יש צמצום, אבל בלי כלי שקולט את האור, אז אין שום דבר שיצא לפועל. זאת אומרת, אתה תיקח זרע, של של פירות של עץ תשים אותו זה אין לו אין לו שום משמעות כי אין לו כלי קיבול שיקבל אותו אתה תשים אותו באדמה יש מה שמקבל אותו אז אמנם יהיה העדר לזרע הקטנה לזרע עד שהוא יאבד ממציאותו אבל דווקא מתוך זה יצא אחרי זה עץ זאת אומרת הכלי מאפשר את ההוצאה לפועל. הכלי יש בו שני עניינים. הוא גם מסתיר ומעלים, אבל הוא גם נותן את הכוח להוציא מהכוח אל הפועל. בלי הכלי אין הוצאה מהכוח אל הפועל. אומרת, כשאדם מוציא זרע לבטלה, אז אין את הכלי. במציאות אין את הכלי שקולט. אין אישה שקולטת את זה. אותו דבר ברוחניות. אותו דבר ברוחניות. אומרת, כשכוחות הקודש, כשהם החיות שהיא מתפזרת, אז כוחות התומה קולטות אותם. כן, דיברנו על זה פעם, שזה העניין של, כן, להוציא יקר מזולל, חייל בלה ויקיינו, זאת אומרת, בלה ואתה רוצה להקיע את זה. מצרים, עם ישראל נבלו בתוך מצרים, אנחנו רוצים שיוציאו, יוציאו את מצרים. עם ישראל נבלו בתוך מצרים, מצרים מרוויחה מזה. עם ישראל מגיעים לכל מקום, וכל מקום מרוויח מזה. אומר, בזרע לבטלה זה דבר שיוצא דופן בזה שאין את המקבל. וזה מה שאומר פה באגר, מפני שנקלטה ביסוד דנוקבה, דקליפה מקבלת, וקולטת החיות שאין שם בחינת נוקבה, וקולטת החיות מהקדושה. מה שאין כאן בזרע לבטלה, שאין שם בחינת נוקבה דקליפה, רק שכוחותה וחיולותה מלבישים לחיות שבטיפות כידוע לידיכם. זאת אומרת, למה כל כך התומעה היא, הכוחות התומעה הם כל כך מרובים? כן, כלי שמצמצם. לכן דווקא בהוצאת זרע לבטלה, איך הוא כותב פה? שלא הוזכר עוון זרע לבטלה בתורה בכלל ביות אסורות, אף שחמור מהן וגדול עוונו בבחינת הגדלות וריבוי התומעה והקליפות שמוליד מהן. ומרבה במאוד מאוד. זאת אומרת, דווקא בהוצאת זרע לבטלה, שאין את הכלי שמקבל, אז אין מה שמצמצם, אז דווקא פה התומעה היא יותר מתפשטת, יותר גדולה, האלמים, ההסתרים, לכן כל כך חמור. אבל דווקא החיסרון הזה... הוא איזשהו, יש בו איזשהו, לא נגיד יתרון, אבל יש בו כולה. כי אין, בגלל שאין אין את, את כוחות התומה, את, את הקליפה, ש, את הנוקבה של הקליפה שתקבל, אז יותר קל לך להוציא את זה חזרה לקדושה.
איך? על ידי תשובה נכונה, או על ידי קריאת שמע בכוונה עצימה. מה שאין כן, אם, כן? רק שביות אסורות, מה הבעיה בביות אסורות? מוסיף כוח וחירות בקליפת מאה ביותר, עד שאין יכולת לעלות משם החירות בתשובה. זאת אומרת, ברגע שהיא נקלטה בנוגבה, אז עכשיו לך תשחרר אותה. שם זה כבר קשה. לכן, כשאנחנו מדברים על איסור, דבר שהוא אסור, אז הוא אסור, הוא קשור בידי החיצונים, אתה לא יכול לשחרר את זה, רק על ידי תשובה מאוד מאוד גדולה, רק על ידי קץ הימין. פה בגלל ש... אמנם זה ירד לשלוש קליפות התמות, אבל הם לא אסור, החיות שמקליפת נוגה לא אסורה בשלוש קליפות התמות. היא לא קשורה בשלוש קליפות התמות, לכן תשובה נכונה וקריאת שמה של המיטה מספיקה. עכשיו הוא יגיד לנו אדמור הזה, כן, דוגמה אחרת לחומרה, שדבר אחר, איסור לחומרה, אלא אם כן נעשה תשובה, כי עכשיו מדבר על באופן כללי, אלא אם כן נעשה תשובה מעבר רבה כל כך, עד שתזונות נסות לו כזכויות, כמו שאמרנו, עכשיו הוא אומר, וזה יובן מאמר רזל, איזה הוא מעוות שלא יוכל לתקון, זה שבא להערבה והוליד מן הממזר. כמו חכמים, איזה הוא מעוות שלא יוכל לתקון? מעוות שאין לו תקנה. כמו חכמים, זה הבא להערבה והוליד מן הממזר. למה אין לזה תקנה? כי כבר יש ממשות. אתה הורדת מטיפות הזרע שלך, שלוש קליפות הטמאות, יש נוגבה שקלטה את זה במעשה, והולידה מכוח של זה ממזר, שכל החיות שלו היא מאותם שלוש קליפות הטמאות. עכשיו, לא יעזור, אתה תעשה תשובה מאהבה כל כך, הממזר חי. יש קיום שאין לך מה לעשות איתו. אז זה לחומרה, כן? שאז גם אם יעשה תשובה גדולה כל כך, אי אפשר לו להעלות החיות לקדושה מאחר שכבר ירדה לעולם הזה ונתלבשה בגוף בשר ודם. בדרך כלל, דבר שהוא אסור, הוא אסור ברוחניות. לכן, על ידי תשובה אתה יכול להעלות, אבל ברגע שהרוחניות התלבשה בגשמיות, כבר אין לך מה לעשות עם זה. תעשה תשובה גדולה, מה תעשה? יש כבר ממשות. עכשיו, זה לא אומר שאין תשובה. לאדם שבא על הערבה ועולין מן המחזר, כל דבר יש תשובה. אבל צריך לחלק. כשאדם עושה חטא, אז בעצם יש פה שני חלקים. כשאדם עובר עבירה, אז במקורה כשנה. החלק הראשון זה שהוא מרד בקדוש ברוך הוא. החלק השני שהוא גם פגם. פגם בנפש שלו, פגם בעולמות עליונים, פגם בקדושה, פגם. כשאדם עושה תשובה, הוא צריך שני הדברים. מה זה תשובה? כשאדם בעצם עושה תשובה, אז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. כשהוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, אז הוא בעצם מתקן את הבחינה הזאת, שהוא מרד בקדוש ברוך הוא. אבל כדי לתקן את מה שהוא פגם, לא מספיק רק כשהוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. בשביל זה, החכמים מפרטים לנו את כל עניין של כל החילוקי כפרה שיש לאדם. הכפרה עניינן למרק, לתקן, שתהיה נרצה כמו לפני החטא. נרצה לפני המלך. נכון, המלך סלח, אבל אתה רוצה שהוא גם יאהב אותך, אז צריך לנקות. כן, כפרה אדומה, שמנקה את צועת בניה. זאת אומרת, יש לעשות תשובה שאנחנו מקבלים אצלנו מלכות שמיים, בסדר, אבל רגע, פגמת גם. זה שפגמת זה לא אומר שעכשיו הכל עבר ונגמר הסיפור. בואו תראה איך אתה מתקן את זה. אז אתה יכול לתקן על ידי כפרה. אבל הבעל הערבה, יש לו רק דבר אחד. הוא יכול לקבל עצמו עול מלכות שמיים, אבל הצד השני של לתקן את מה שהוא פגם הוא לא יכול, כי הפגם מופיע פה במציאות, התלבש בבן אדם. כמו? רצח, קשה להחיות מה שרצחת. נכון, השאלה היא האם ברצח אני הורדתי משהו, זאת אומרת, אני... לא אומר אבל שזה רק הדוגמה הזאת שזה בלתי... זה מה שחזל אומרים שמובד שלא יכול לתקום. אבל זה דוגמה אחת, יש עוד מה... מאוד... המבטא זה הוא מובד שלא יכול לתקום, זה המבטא לקריאת שמה, חזל מביאים שם גם. יש כפרה לאומן זאת, שפרגים אותו ובזה... כן. מובד שלא יכול, לא, אבל נכון, מצופקים, כי חזל אומרים שם שגם על קריאת שמה זה מובד שלא יכול, גם מבטל קריאת שמה בזמנה, מובד שלא יכול לתקון,
עבר זמנו, בטל קורבנו, אבל זה אנחנו דיברנו ש... זאת אומרת, על ידי תשובה גדולה אתה יכול להחזיר למפרע, אבל פה מה... זאת אומרת, את מה שמנעת, את השפע שמנעת, אתה יכול להחזיר אותו למפרע. אבל פה זה לא רק שמנעת השפע, אלא הורדת, הורדת איזשהו שפע שלילי שקיבל פה חיות ומציאות. נצרכת גם... במה זה... נכון. וזה נכון. השאלה במה זה... יכול להיות, נכון. השאלה אם... האם בנקודה הזאת זה גם כן יש לו איזושהי ממשות שמופיעה פה. זה מעניין. אגב, יש איזשהו סיפור על זה ש... שהיה אדם כזה שבא ליבה ועוד ממנו זה, והוא עשה תשובה כל כך גדולה, ככה מסופר. הוא עשה תשובה כל כך עצומה, שהתשובה שלו גרמה לבן שלו למות. ואז בזה הוא תיקן את ה... טוב, זה... בכל אופן, על פי ה... ואז הוא הסתבך מכל הכיוונים. טוב. בסדר, אז... זה יפה. אז ראינו את העניין של של האסור, קדוש, קליפת נוגה שזה ביניים. עכשיו אדמור הזקן פה בפרק ח' מתחיל לדבר על מה שאתה נתי ילדת בפעם קודמת. על אם אני עכשיו אוכל משהו אסור לשם שמיים. בשוגג. זה בדיוק אדמור הזקן פה מתחיל לדבר על זה פה. מרחיב על זה, פרק ח' ככה. עוסק בלבאר את העניין הזה של קליפת נוגה, וככה להשלים את העניין הזה של הנפש הבהמית. אז אומר ככה, ועוד זאת במאכלות אסורות, שלכך נקראים בשם איסור, כן, קשור בידי החיצוניים, מפני שאף מי שאכל מאכל איסור, בלא הודע, לשם שמיים, הוא לא ידע. חטאת, לא ידע, לשם שמיים, לעבוד את השם כוח האכילאי. ובאמת גם ככה עשה, גם פעל ועשה כן, וקרא והתפלל בכוח האכילה היא, אומר אדמור הזקן, אין החיות שבה עולה ומתלבשת בתיבות התורה והתפילה. לא עולה. זאת אומרת, זה לא, זה דיברנו על זה פעם קודמת, זה בחפצה, זה לא בגברה. זה לא, נכון, נכון, כדי לעלות את קליפת נוגה זה כן בגברה, זה תלוי בך, במחשבה שלך, בכוונה שלך. אבל השורה התחתונה זה מה יש, האם המאכל הוא מותר או אסור, זה לא משנה כרגע, האם אתה, אם זה אסור, ואתה לא יודע. חשבת שזה מותר. ואכלת לשם שמיים, ואחרי זה הלכת ולמדת בכל כוחותיך תורה, והתפללת בכל כוחות הנפש שלך. אומרת מה זה, כן? אסור זה אסור, זה לא תלוי בך. אתה לא יכול להעלות את החיות, את הטוב שיש בשלוש קליפות הטמאות, אתה לא יכול להעלות את זה לקדושה. אין החיות שבעולם, הוא מתלבשת בתיבות התורה והתפילה. כמו היתר. למה? מפני איסורה, בידי עשית רחה משלוש קליפות הטמאות. עכשיו אומר אדמור הזקן, אני מבין. דבר שהקדוש ברוך הוא אסר לנו, את הקדוש ברוך הוא אמר זה אסור, אז הקדוש ברוך הוא כדי לאפשר את הבחירה החופשית, שייך את הדבר של האיסור, שיקבל את הכוח שלו משלוש קליפות הטמאות. זה מה שאסור בתורה. מה לגבי דברים שהם מלכתחילה היו מותרים וחכמים אסור? על פי דין תורה, זה היה מותר. דיין הוא מותר, זה לא היה קשור בידי החיצונים. ובאו חכמים, ואסרו לנו את זה. האם בזה אנחנו כן יכולים לעלות, או ש... זאת אומרת, האם הכוח להכיל את האיסור, את זה שזה יהיה קשור בכוחות הטומאה, בכוחות עשית רעך, הוא רק בכוחו של הקדוש ברוך הוא, או שחכמים גם כן יכולים להכיל את הכוח הזה. אז הוא אומר, ואפילו איסור דרבנן, למה? שחמורים דברי סופרים יותר בדברי תורה. חולי. זאת אומרת, צדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. הוא אומר, אפילו איסור דרבנן. זאת אומרת, מה יש פה? למה הוא מביא גם את המשפט הזה של
שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. ספר, כשספר, יש סופר. אז ספר תורה, הסופר, זה הקדוש ברוך הוא. ואיך נקראים דברי חכמים? נקראים דברי סופרים. על פי חסידות, דברי סופרים, הכוונה היא שהם הגיעו למדרגה, לבחינה של סופר. דברי סופרים. יש להם כוח כמו של הסופר, כמו כביכול של הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך, כן, שקדוש ברוך הוא נתן, כתב בתורה שאנחנו צריכים להישמע לדברי חכמים, לא תסור ימין ושמאל, בעצם בכך נתן את הכוח להם להכיל איסור על משהו שמלכתחילה לא היה אסור בידי החיצוני. כן, אנחנו מכירים את מה שהגמרא אומרת על את הנורו של הכנאי, עמת המים, תוכיח וכו', רבי אליעזר, בסופו של דבר לא בשמיים היא, הקדוש ברוך הוא אומר, ניצחו לי בניי. נגיד מאכל, לשלוש קליפות הטומאה, הוא לא ייחוס עצמי של הדבר הזה, של נגיד מאכל, אלא כך ככה. זה לא ייחוס, זאת אומרת, זה לא... עוף בחלב, אוקיי? נשאלתי עוף בחלב, האם המאכל הזה הוא בא משלוש קליפות הטומאה, כן או לא? אז אצל רבי יוסי הגלילי לא, אצלנו כן. מה? זה מזכיר... שזה אותו מאכל. מזכיר מה שהרב פה תמיד אומר ש... שכולם אוהבים לומר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים. ואז רב פה תמיד גיש, והלכה כבית הלל. נכון. אתה צודק, נכון. בסוף, מה הפסק הלכה? אבל כשרבי יוסי הגלילי אכל, כן. זה מצד החפצה, הוא אוכל עכשיו שלוש קליפות טומאה. אז לא, אז הוא כנראה עבד את השם ב... נכון. אתה אומר, נכון. מצידו? נכון. אתה צודק, נכון. זאת אומרת, אז כשההלכה עוד לא, זה כן נפסק, לשיטתו, לשיטתו, כי חכם אחר, צורך אין הפסק אחרת. אז נכון, אתה צודק. למרות שכש... רבי עקיבא, שנידע את חכם שלא, לא זוכר את ה... הוא הלך לפי שיטתו, אבל הוא לא הלך לפי, לא הלך לפי דברי חכמים. יותר מאוחר. אבל נכון, לפי זה, כן. לפי זה, נכון, אתה צודק. זאת אומרת, חכמים הם אלה שיוצרים מציאות, נכון. מה שהקדוש ברוך הוא עשה, כן, כשאנחנו אומרים מצד החפצה, זה לא מצד זה מה שהקדוש ברוך הוא ברא ואמר אסור, כתב בתורה, מצד החפצה. וגם, ומה שאמרו חכמים, אז בעצם הם הכילו את זה למפרע, את השייכות של זה, מצד של שלוש קליפות טמאות, שכשאמרו לך שאסור, אז אתה לא יכול להתחכם ולהגיד, טוב, אז אני יכול לקחת את זה ולקחת את זה לעבודת השם. יש סיפור ש... חוץ מה... חוץ? גם יש מוצרים שבהם מותר, אז זה מותר. האם מותר לכל חזיר? מוצרים מסוימים... נכון, דיברנו על זה פעם. כי הפה שאסר הוא הפה שהתיר. כן, אם זה מצווה, שזה במוצרים שבזה מצווה, שזה לא שייך ל... נכון, בדיוק. הפה שאסר הוא הפה שהתיר. יש איזה סיפור שפעם אחת בא לדמור הזה, כן, איזה מישהו, וסיפר לו ש... שיש לו מחשבות זרות. אז מור זה כן אמר לו, נכשלת בחלב נוכרי, בשגגה, והתיקון שלך הוא א' בדגים. אנחנו רואים פה שזה, גם רואים פה את העניין הזה של דברי חכמים, וגם זה שזה בשגגה, שזה בכלל לא ידעת, וזה עדיין משפיע לך. הוא אומר, התיקון שלך הוא א' בדגים. אז הוא אומר, גם, כן, מה שחכמים מסרו, אז, כן, שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. ולכן גם היצר, עכשיו, כשאדם מתאווה, אומרים באופן כללי, אדם יש לו איזה תאווה למשהו, אז אומרים, יש לו יצר הרע.
יש לו יצר הרע למשהו. אומר אדמור הזקן שיש שני סוגים של יצר. יש יצר הרע של גוי ויש יצר הרע של יהודי. ולכן גם היצר הרע וכוח המתהווה לדברים האסורים. זאת אומרת, אם יש משהו שמושך אותך לדבר איסור, אז תדע שזה מגיע, הוא שד משדין אחראים. אמרנו שמה שמחיה את הגוי זה משלוש קליפות הטמאות. כל הדבר האיסור יונק משלוש קליפות הטמאות. אז אם לאדם יש משיכה לדבר שהוא אסור, עכשיו רוצה לעשות משהו שאסור, זה לא יצר היהודי. זאת אומרת, כל כך, איך נאמר את זה? שאדם שהוא בין אומות העולם, זאת אומרת, התרבות כל כך משפיע, אתה כל כך הושפעת עד כדי כך שיש ליצר הרע הזה רשות לבוא ולהכניס בך תאוות לדברים אסורים. הרי סתם יהודי שהוא ירא שמיים, שהוא לא נכשל בעבירות אסורות, והוא לא מטמא את המוח שלו, כאילו, איזה סברה תהיה שיבוא יצר הרע ויגיד לו, תחלל שבת, תאכל משהו אסור, כי אין שום סברה כזאת. היצר הרע, הוא יבוא יגיד לך, נו, יאללה, כאילו, תתחזר על איזה משהו, כאילו, סתם אדם שהוא ירא שמיים, אין לו פתאום איזה דחף, אבל אם באדם פתאום מוצא את עצמו יש לו יצרה לא לשמור שבת, הוא אומר, זה לא רק שהוא מבחינה מוסרית כל כך ירד, אלא הוא השתמש כל כך הרבה בקליפת נוגה והוריד אותה לשלוש קליפות הטמאות, עד שיש להם רשות לבוא ולהכניס לו מחשבות, למשוך אותו לדברים שהם אסורים. יש לו עכשיו רשות לבוא ולהכניס בו תאוות לדברים שהם אסורים, שזה בא בכלל משיכה מהגויים. משהו, יצר הרע של לאומות עובדי גילולים, שנפשותיהם משלוש קליפות הטמאות, י' ג' מה שאין כן, היצר הרע וכוח המתהווה לדברים המותרים, למלות אהבתו, הוא שד משדין יהודאים, לפי שיכול לחזור לקדושה כדי יכול לתקן אותו. סתם יצר הרע של יהודי, פשוט, יראה שמיים, זה דברים מותרים. רק. כן, רק שם הוא מנסה לתפוס אותך, נו, אז זה זה שמשמע, נו. אך מכל מקום, קודם שחזר לקדושה, הוא סתרה אחת, כמו שאמרנו, וקליפה. וגם אחר כך, הרשימו נשאר ממנו רושם, הרשימו ממנו נשאר דבוק בגוף, להיות כי מכל מאכל ומשקה נעשה תכף דם ובשר מבשרות. יש לך, זה כבר הפך להיות חלק ממך, אז יש רושם, ולכן צריך הגוף, דיברנו זה לחיבוט הקבר. כן, יש לך עכשיו לכלוך על הבגד שלך, אתה רוצה לנקות אותו, אז יש כמה סוגים של לכלוכים. יש לכלוך שאתה רק תנער אותו, הוא יוריד האבק. יש לכלוך שאתה תשטוף אותו במים, הוא ירד. יש לכלוך שאתה צריך לשפשף אותו חזק, הוא ירד. יש לכלוך שרק אם אתה תשים, לא יודע מה, איזשהו חומר, רק אז הוא ירד. אז נור, זה כן, עכשיו מפרט לנו פה כל מיני דוגמאות לזה של כל מיני דברים שרק הם אלה שמנקים, הם ממרקים את הגוף, את הנפש. עכשיו, הנשמה שנמצאת בגוף, היא מתפעלת מהגוף. היא מתפעלת מהגוף. אז אלוהי נשמע שנתת בי תאורה, אבל הנפש האלוהית מתפעלת מהגוף, כן. בדיוק למדתי עם התלמידים שלי על דור המבול, על ויראו בני אלוהים, את בנות האדם. אז שאלתי תלמיד בכיתה ז', למה פה כתוב בני אלוהים, ואז מיד אחרי זה בנות האדם. יפה, שם לב. אז אומר רשי, רש"י מביא שני תשובות, בני אלוהים אחד, בני שרים, בני אנשים חשובים. תשובה שנייה, בני אלוהים, בני מלאכים שנמשכו לנשים והתגשמו. כאילו, בני אלוהים ממש... זאת אומרת, נשמה יכולה, הנשמה האלוהית, ברגע שהקדוש ברוך הוא שם אותה בגוף, אז היא מתפעלת. יש בה, יכול להיות בה שינוי. נכון, המקור שלה, השורש של האלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי. השורש של הנשמה, אבל החלק של הנשמה, הערת הנשמה שמזריחה באדם, נמצאת באדם, מתפעלת ממתרחישי הגוף. לכן היא גם צריכה את התיקון הזה. אחרת, אם הנשמה היא תמיד תורה, אז למה היא צריכה בעולם הבא גיהנום, איזה? למה? תורה? יאללה, שימה את הגוף פה, תן את העונש לגוף. הנשמה תעלה, תהיה בגן עדן. לא, הנשמה מתפעלת. כן, יש את המדרש הזה על זה שהשומר שם שני אנשים בתוך, איזה בעל קרם שם שני אנשים בתוך קרמו, אחד בלי רגליים, אחד בלי ידיים. הוא אמר, אתם תשמרו, אני לא מפחד, למה אתם לא תצליחו להגיע לעץ? אתה עם הידיים,
אז מה, מה הם עשו? חכמים. הוא שם אותו על הכתפיים, זה עם הרגליים, שם את זה עם הידיים על הכתפיים, ואז הוא הצליח להגיע לעץ, ואכלו, שניהם אכלו. הגיע השומר, הגיע הבעל הכרם, מה זה? איך אכלתם? אז הוא אומר, זה לא אנחנו. איך אנחנו יכולים? אני יכול? אני לא מגיע, תראה, אני בלי רגליים, אני לא יכול להגיע לעץ. השני אומר לו, אני בלי ידיים, איך אני יכול להגיע לעץ? מה עשה? שם אותו עליו, והעניש את שניהם. אומר המדרש ככה, בעולם הבא מגיע נשמה. בא הקדוש ברוך הוא נשמה, מה עשית? אני? זה הגוף. בא לגוף, מה עשית? אני יכול להתקיים בלי הנשמה? ושם את זה וזה. ככה אומר, אומרים חכמים שהנשמה 12 חודש, כל הזמן יורדת לגוף. לכן זה עלה הנקודה הזאת עם רון הרמון. הנשמה כל הזמן יורדת לגוף, ב-12 חודש. הנשמה כל הזמן מתגעגעת לאותו דברים שהתגעגע פה בעולם. אדם פה תאב לפיצה, אז היא תמשיך להתגעגע לפיצה. זה לא משתנה. מה מתגעגע? הנשמה מתפעלת מהצד הבהמי שלך. לכן שניהם צריכים לקבל שכר. לכן גם אומר הרמח"ל. אומר הרמח"ל שהעולם הבא זה דווקא נשמות בגופים. סליחה, הגוף עבד פה, אז תיתן שכר לגוף. שניהם צריכים לקבל שכר. עד שלעתיד לבוא, הגוף כל כך יזדקך ויעיר דרכו אור הנשמה. זאת אומרת, כן, ולכן צריך הגוף לחיבוט הקבר, לנקותו ולתארו מתאומתו, שקיבל בענת עולם הזה ותענוגיו, בתאומת קליפת נוגה. אתה אוכל עכשיו, נהנה זה, אומר, ושדין יהודאין, אלא אם כן מי שלא נהנה מעולם הזה, כל ימיו כרבנו הקדוש. אדם לא נהנה כל ימיו בעולם הזה, אז הוא לא צריך חיבוט הקבר, כמו רבנו הקדוש. ונשאלת שאלה, הרבנו הקדוש ידוע שהוא היה עשיר מופלג, והגמרא במסכת כתובות כותבת עליו של, שלא החסיר שולחנו מכל המעדנים שהיו. כן, נכון, בדיוק. אז חזרת נראה לי הגמרא מביאה, כל מיני דוגמאות. לא משנה, כל הדברים הכי יקרים היו בשולחנו של רבי יהודה הנשיא. ואז לפני שהוא נפטר, מת הגמרא, מרים 10 אצבעות, אומר הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניך, שלא נהניתי מהעולם, אפילו לא באצבע הקטנה. איך זה מסתדר? אלא, בגלל זה אדמור הזה כן מביא את זה. הוא אומר, קודם כל יש דרגה, נכון, לא בהכלל לא ליהנות, לא ליהנות באמת. כאילו, אל תהנה. יש, הבבא סאלי הידוע שהוא היה צם, היה אוכל רק סוד של מצווה, היה... יש סיפור גם על אדמור הזה, כן, בעצמו, ש... פעם אחת רבי שלמה מקרלין היה צריך לבוא אליו, והכינו לכבודו סעודה מאוד מאוד גדולה, שתי הבנות, אשתו עבדה על זה, הבת שלו, שלוש נשים שככה עבדו, התארחו, הכינו הכל, ושכחו לשים מלח במאכלים, וכל אחת חשבה שרק היא נזכרה לשים מלח. אז כל אחת שמה מלח, ובסוף היה מאכל... מלח בשפע, אז הם יושבים לאכול, והאדמור הזקן מתחיל לאכול, ורבי שלמה מיקר לי אוכל, ואז האדמור הזקן רואה שהוא הפסיק לאכול. שואל אותו, למה אתה לא אוכל? הוא אומר לו, זה קצת מלוח. אז הוא אומר, האדמור הזקן, אני בימי אצל המגיד מזריץ' פעלתי על עצמי שלא, שאני לא ירגיש טעם באוכל. לא ירגיש טעם באוכל. הוא לא מרגיש טעם. בכל אופן, רבנו הקדוש, לפי הפשט, זה לא כך, רבנו הקדוש אומר, גלוי וידוע לפניך, שלא נהייתי מכל העולם הזה, אפילו לא באצבע הקטנה שלי, אבל מה זה לפניך? דווקא הוא מדגיש לפניך. למה? כי לפניך זה גלוי וידוע. לא לפני אחרים, כי הם ראו שאני אוכל. הם ראו שאני אוכל. אבל מה גלוי וידוע לפניך? שזה היה לשם שמיים. ככה מסביר השלה הקדוש את מה שאומר רבי יהודה הנשיא. אומר השלה הקדוש, גלוי וידוע לפניך שמה? שאכלתי הכל לשם שמיים, זאת אומרת, לשם שיהיה כוח לעבודת השם ולקיום התורה. אנחנו רואים פה שאדם יכול לאכול, אדם גם יכול ליהנות. בענה יש יותר סכנה, כי כשאתה נהנה, אז הגוף שלך נהנה, ואל תספר סיפורים. אבל זה יותר מסוכן, אבל לא משנה, אבל בכל אופן אנחנו רואים שיכול להיות אופציה, ואדמור זה כן לא סתם מביץ, וגומר רבנו הקדוש,
זאת אומרת, הוא מביא את זה בספר של בינוני, זאת אומרת, דרגת הבינוני, להגיע לנקודה הזאת, הוא אומר, אתה יכול לאכול גם כן מאכלים ערבים, אתה לא צריך להיות בדרגה שאתה, כן, זה כבר לא הדור שלנו, דור של סיגופים וטעניות, זה לא הדור שלנו, זה היו דורות עברו. דור שלנו, דור יותר חלוש, פעם זה היה דורות של יותר צומות, היום זה פחות, פחות, זה עדיף שתאכל, יהיה לך כוח ותשב תלמד תורה. ועד רבה, אם דווקא בשר הוא זה שפותח את המוח, אז תאכל בשר. אם יין הוא זה שמרחיב את דעתך, אז תשתה יין. לא בהסתקפויות, אלא כן. זאת אומרת, אנחנו רואים פה דוגמה מרבי יהודה הנשיא, שאתה כן יכול לאכול דברים שזה, אבל אתה עדיין יכול לכוון שזה לשם שמיים, ולהינצל מחיבות הקבר. מה שאמרתנו? נמשיך. ועל דברים בטלים, עכשיו אדמור זקן הביא בעצם כמה דרגות, עד עכשיו דיברנו על אכילה, כי אכילה זה הדבר שהוא הכי הופך להיות חלק ממך, הוא הכי קשה. כן, דיברנו על זה, לכו לחמו מלחמי, ששעתה דקרבה, זה שעתה של מאכל, שעה של מלחמה, זה הזמן הכי קשה, האכילה שהיא הופכת להיות דם מבשרך, בזה נעשה עיקר הבירורים. גם לכן חזל אומרים שכשהיה בית המקדש, אז המסבח היה מחפר עליו, וכשנחרב בית המקדש, שולחנו של אדם מחפר עליו, זה המסבח. בפרק הקודם ראינו שאדמור זקן קורא לקליפת נוגה שאתה מברר אותה, כקורבן וכעולה. זאת אומרת, כשאתה מברר את קליפת נוגה, אז אתה כמו מקריב קורבן, כי פעם היה מסבח, אז היום שאין מסבח, אז בעצם השולחן הוא המסבח שלך. כשאתה אוכל לשם שמיים, איזה שעת מלחמה, שעת קרח, יש לך איזושהי תאווה לאכול עכשיו למלט את זה, אבל כשאתה עוצר, אתה אוכל את זה מתוך שכל שמשפיע על הלב, אתה אוכל את זה מתוך כוונה שזה יהיה חלק מעבודת השם שלך, אז אתה מלא את זה לשם שמיים. ועכשיו אדמור זה כן הופך לדבר על דרגה אחרת של שהם דברים בטלים או לא בטלים, שזה בדיבור. לא באכילה, אלא בדיבור. הוא אומר שיש כמה דרגות. זאת אומרת, ועל דברים בטלים בהתר, שדברים בטלים בהתר הם קליפת נוגה, אבל שהם בהתר הם יכולים לעלות. אבל כגון עם הארץ, שאינו יכול ללמוד. עם הארץ, סתם אדם, תשב תלמד תורה. עם הארץ לא יודע ללמוד. אז ועל דברים בטלים ביתר כגון אמרת שאינו יכול ללמוד, אומר אדמור הזה, כן צריך לתאר נפשו מתומה זו, דקליפה זו על ידי גלגולה בכף הקלע. כמו שכתוב בזוהר, פרשת בשלח, דף נ"ט. כף הקלע זו הדרגה. מה זה כף הקלע? אומרים חכמים שקולעים את הנשמה מצד אחד של העולם לצד שני של העולם. הרמח"ל קורא לזה שלעתיד לבוא במסילת ישרים, כן מביא את דברי חז"ל, ש... האדם נחווה מחופתו של חברו. מה זאת אומרת? אדם עולה לשמיים, רואה את כל הנשמות, רואה איפה הוא הגיע, הוא נחווה מזה. כף הכלא זה יותר מזה. כף הכלא זה, כן, שמים את האדם מצד אחד לצד השני, מה הכוונה? שמים את הנשמה, מראים לנשמה איפה היא יכולה להיות, ואיפה היא הגיעה. וזה עושה צער מאוד מאוד גדול לנשמה. אבל, אז הוא אומר... כן, עם הארץ, דברים בטלים, כף הקלע. אנחנו מדברים פה עכשיו על דברים. אגב, מובן לך שתיקון, זאת אומרת, לנצל מכף הקלע, אומרים, אדם, תגרוס תהילים. גם אתה, זה במשך היום, תגרוס תהילים, תגרוס משניות, זה, יש לזה עניין להציל מכף הקלע. כף הקלע זה משהו שקורה פיזית? נשמה, לא נשמה. זה לא נשמה, אחרי שאנחנו דיברנו על זה שיש דרגות לצחצח את הנפש, אז זה דרגה יותר גבוהה, יותר עמוקה, בירור היא קצת יותר קשה. זה משהו שקורה לנשמה, איזשהו צער לנשמה. גם גיהנום, אש הגיהנום אנחנו נראה פה, זה לא משהו, אלא זה איזשהו צער מאוד עמוק שגורם לנשמה, שהאיסורים האלה, הם, כן, הם איסורים ממרקים, מה שנקרא. אבל דיבורים אסורים, כמו לצנות ולשון הרע וכיוצא בהם שאין משלוש קליפות התמועות לגמרי, אין כף הקלע לבדו מוי, נכון? גם צריך כף הקלע, למה? כי הוא דיבר. מצד הדיבור צריך כף הקלע. אבל מצד האיסור, כף הקלע לא מוי לתאר ולהעביר תומתו מהנפש, רק צריכה לרד לגנו. הפרק הזה הוא יוצא דופן מכל החסידות. חסידות לא מדברת בכלל על... חסידות לא מפחידה. חסידות באה לרומם אותך על המצב האידיאלי, מראה לך את השלמות, את שלמות האל, על השאיפה שלך, אבל הדבר הזה כן, לא עושה הנחות.
לא, עשה הנחות, הוא מעמיד אותנו בפרק הזה על ה... אז הוא אומר, אדם שמדבר דברים שאיסורים, מצד האיסור צריך, הנפש צריכה לרד לגנום. זה מצד האיסור. האיסור, גנום. מצד הדיבור הבטל, זה כף הקל. איזה גנום זה? זה גנום של אש. עוד מעט אנחנו נראה שיש גנום אחר. למה גנום של אש? זה מנה כנגד מידה. בדרך כלל יש לאדם איזושהי להיטות לדבר דברים. הוא רוצה לדבר, יש לו להיטות לעשות איזה משהו. אז אתה פועל מתוך להיטות, מתוך רגש, מתוך אש, אז זה גנום של צער של אש. מה זה אומר? לא יודע. שם יציל אותם. וכן, מי שאפשר לעסוק בתורה, עכשיו מדובר פה על אחד אחר, מקודם ראינו עם הארץ, שהוא לא יכול לעסוק בתורה, אבל עוסק בדברים מתים. אנחנו רואים אחד שאפשר לו לעסוק בתורה, ועוסק בדברים בטלים, אז יש פה שני צדדים. גם את הצד שהוא לא, שהוא... הוא מדבר... לא, עם הארץ, אחד כזה שאין מה לעשות, אין מה, לא יודע, כנראה דרכה כזאת שאין לך מה לעשות איתו. לא, אז אתה אומר, בדיוק, כזה, אחד כזה, שכאילו חינוך מיוחד ברמה של ה... חלומי, יש דרגות, לא, אדמור זה כן שוב, לא עושה הנחות, אם הוא יכול, אז הוא לא נחשב בזה, אבל יש כאלה שמה לעשות, לא יכולים אותו. אגב, זה באמת שאלה, אז לא יכולים אותו, אז שיגרוס טילים. נכון, יכול להיות. יכול להיות, יגרוס טילים גם אם אתה לא מבין. אבל פה הוא אומר על אחד שיכול לעסוק בתורה ולא עוסק בתורה, זאת אומרת יש לו שני דברים, גם מדבר דברים מטלים וגם יכול לעסוק בתורה ולא עוסק, זאת אומרת מבטל תורה, אז הוא אומר אין כף הקל לבדו מועיל לנפשו, למרכה או לזכחה, זאת אומרת מצד דברים הבטלים זה כף הקל. רק אנשים חמורים שמענישים על ביטול תורה, מצד ביטול תורה, אז זה אנשים חמורים, בפרטות מלבד עונש הכללי לכל ביטול מזאת עשה, מחמת עצלות, בגיהנום של שלג. מה זה גיהנום של שלג? אז אמרנו מקודם שאדם עושה עבירה מתוך להיטות, אז זה גיהנום של אש. אבל כשאדם עושה עבירה מתוך עצלות, אז מה זה עצלות? אין לי כוח. זה קרירות. אז אין לך כוח, קרירות, אז זה גיהנום אחר, זה גיהנום של שלג. זאת אומרת, מצד הדברים בטלים, זה כף הכל. מצד זה שאתה לא עוסק בתורה, מצד זה שאתה עצלן, יכלת עכשיו לשבת ועוסק בתורה, אז אתה צריך למרק את הנפש שלך בגנום של שלך. כבר במקום אחר. וכן העוסק בחוכמו, עכשיו, עוד מעט, כן העוסק בחוכמו. כן. כחזל אומרים שאדם לעמל יולד, ומבררים מה זה לעמל יולד. האם זה עמל מלוכה, מלאכה? לא יכול. מגיעים למסקנה, מדובר בעמל פה. איזה עמל פה? ודיברת בם. חכמים, אם ככה נסתק להלכה, דיברת בם, בם ולא בדברים אחרים. זה דברים של ניגלה, רק שאנחנו לא מתייחסים להם כל כך, כאילו, אנחנו לא כל כך מבינים אותם, אבל זה פסק הלכה פשוט, בשולחן ערוך. דיברת בם, בם ולא בדברים אחרים. ולכתך בדרך. אדמור זה כן, פה רק מעיר לנו את הדברים שיש מאחורי הדברים האלה. עכשיו, מה קורה האדם? אוקיי, הוא יכול ללמוד תורה, אבל במקום התורה הוא לומד מתמטיקה. הוא לומד מתמטיקה. הוא לומד פיזיקה. הוא לומד פילוסופיה. זאת אומרת, אדמור זה כן, אחד כזה, זה שלושה דברים. זה גם נחשב דברים בטלים, זה גם נחשב ביטול תורה, אבל יש עוד משהו, הוא גם מטמא את המוח שלו. אבל מה, רגע, אל תאכל אותי, רגע. בסוף אנחנו נראה שזה זה קליפת נוגה בסופו של דבר, זה קליפת נוגה, הוא יכול לשייך את זה, הוא יכול לשייך את זה לאלוקות. מה קורה כשהוא מתעסק בזה והוא לא משייך את זה לאלוקות? אז הוא אומר, זה הכי גרוע. הוא אומר, מלא דבר דברים בטלים. אתה אומר, סתם דברים בטלים, בסדר, במה אתה פוגע? אתה פוגע במידות שלך. אתה לא פוגע בשכל שלך, אבל כשאתה עכשיו לומד מתמטיקה לשם המתמטיקה, אז אתה בעצם, אתה מתמא את כוחות השכל שלך, לא המידות. תמיד, כשהמידות הן בעייתיות, אז אתה אומר, אוקיי, יאללה, שב תלמד תורה. אתה תלמד תורה, זה יישר גם את המידות שלך. אבל כשהשכל שלך הוא בעייתי, אז את מה תתקן? איך תתקן? אתה לא תוכל לתקן את המידות. ברגע שהשכל הוא מעוות, אז הכל מעוות. כשכל מה שמעסיק את האדם, וזה הבעיה הכי גדולה, שכן, שאנשים כאילו לומדים תורה שלא לא לשם שמיים, או לומדים כל דבר אחר שמטמא את המוח של האדם.
זאת אומרת, ועוד זאת יתירת, כן, וכן העוסק בחוכמות אומות עובדי גילולים, בכלל דברים בטלים, יחשב לעניין לבון ביטול תורה, כמו שכתוב בהלכות תלמוד תורה, ועוד זאת יתירת תומתה של חוכמות האומות עובדי גילולים, על תומת דברים בטלים. למה? שאינו מלביש ומתאמר רק המידות מיסוד הרוח הקדוש בנפשה האלוהית. זה גם קשה, אבל המידות, את המידות אתה יכול לתקן. בתומת קליפת נוגה שבדברים בטלים באים ביסוד הרוח, הרע שבקליפה זו, בנפשו הבאמית, כדי לעיל, ולא בחינת חבת שבנפשו. לא המוכין שלו. כן, דיברנו על זה שהנפש יש בה 10 כוחות. מאחר שהם דברי שטות, ובורות, שגם השוטים מהארץ יכולים לדבר, כן, כן, עם הארץ מדבר, הוא לא עכשיו מטמא את המוח שלו, הוא מדבר דברי הבל, דברי רוח. כן, רות הרוח, זה כן, הנקודה הזאת של רוח, זה כן, המידות. מה שאין כן, בחוכמות האומות, עובדי גילולים, הוא מלביש, הוא מטמא בחינת חבת שבנפשו אלוהית, בתומת קליפת נוגה, שבחוכמות אלו שנפלו שם בשבירת הכלים, מבחינת אחוריים. עיקר הבירורים שאנחנו מתקנים פה בעולם, זה עיקר הבירורים, זה בחינת שבע עמידות. פנימיות המוחין לא ירדו, לא ירדו ל... זה אנחנו אומר רק החיצוניות. על פי חסידות מסבירים את זה שכבשנו שבעה עממים, שזה שבע עמידות, ולעתיד לבוא אנחנו נרבוש גם את השלושה, כנזי, את שלושת האלה. זאת אומרת, מה זה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא זה תיקון המוחין. עכשיו זה ברור המידות, זה מה אתה יכול להתעסק. להתעסק במוחין, אנחנו עכשיו לא יכולים להתעסק בזה גם. רק החיצוניות, זה השבירה בזה, התומעה, מה שנתמז רק החיצוניות, אבל כשאתה עכשיו לוקח את הכוחות השכל, כוחות הנפש שלך שמופיעות בשכל, השכל האלוהית, ואתה מכניס אותם לתוך התומעה, זה הדבר הכי גרוע, הכי קשה, קליפת נוגה שבחוכמות אלו שנפלו שם בשבירת הכלים, מבחינת אחוריהם של חוכמת הקדושה, כדוע על ידי כן, ואז אומר אדמור זה כן, אלא אם כן עושה אותם קרדון לחתוך בהן, דהיינו כדי להתפרנס בהן ברווח לעבוד את השם. זאת אומרת, אתה לומד רפואה, לומד מתמטיקה, כדי שתוכל לעבוד את השם, זה בסדר. או שיודע להשתמש בהן לעבודת השם, זאת אומרת שהלימוד מתמטיקה עצמה זה כדי שתוכל לחדש חודשים, תלמד על מהות של קידוש החודש, זה חלק מעבודת השם. במצב כזה בסדר, כן, כן, או לתורתו, וזהו תמו של הרמב״ם, ורמב״ן זל וסיעתן שעסקו בהן. הוא לא עקבי. למה? קודם הוא אמר שזה מטמא את המוח. אם זה מטמא, זה קליפת נוגה. לא, זה קליפת נוגה, זה בדיוק, דיברנו על זה. קליפת נוגה, מה אתה עושה עם קליפת נוגה? אם אתה משתמש בזה מצד עצמו, סתם, לא לשם שמיים, אתה מוריד את זה שלוש קליפות התנועות, משמע אתה מוריד את המוחין שלך לשלוש קליפות התנועות. אבל אם אתה משתמש בזה לעבודת השם, אז אתה מעלה את זה לצד הקדושה. זה אנשי קליפת נוגה, אתה מברר את זה. לימודים סתם. אם זה... אבל נשמע תמי, כאילו, זה חוכמה בגויים תמיד. אם זה חוכמה שיש בה דברים לא צנועים, אז ודאי שאסור, זה באיסור. איזה, לא יודע מה, איזושהי כפירה, פילוסופיה שמנגדת לאלוקות, או לא יודע מה, אולי... זה ודאי שאסור, או שאתה קורא איזשהו פרוזה לאיזה משהו לא צנוע, זה אסור. אבל אם עכשיו אתה מתעסק בזה שזה מקליפת, אם אתה מתעסק בזה לשם לימוד, לחדד את השכל שלך, כי זה השכל שלך, אז אתה מסתיר לו הלוקות, אתה רק מחזק את הקליפה, אתה רק מחזק את הסטרה, וזה הכי קשה מהכל, מכל הדברים שהם לא מאכל. יכול להיות שזה גם יכול להיות יותר גרוע ממאכל. כי המוח שלנו משפיע על כל הגוף, שהמוח לא תקין, אז שום דבר לא תקין. אבל כשאתה משתמש בזה, זה ניטרלי בסך הכל. זה ניטרלי, הקדוש ברוך הוא נתן את החוכמה הזאת, זה ניטרלי. כשאתה משתמש בזה לעבודת השם, אז אין בזה דבר אסור מצד עצמו. אין בזה דבר אסור מצד עצמו. אתה יכול לקחת את זה, עד רבה. להעלות את זה לקדושה. להשתמש בזה, קרדום לחפור בה. טוב, בפרק הבא, עד עכשיו זה מערכה. פרקים א' עד ח' הם כולה מערכה שלמה, נפש אלוהית, נפש בהמית. פרק ת' התחיל לברר את המקום של כל אחד בהם בגוף האדם, איפה הם מתגלים בגוף האדם, ואת המלחמה שביניהם, איך כל אחד רוצה לשלוט, איך כל אחד רוצה לדעת. בעזרת השם, היום, כמו שאמרנו, הילולה, לימור הזקן, יצא לנו גם מטת כסלו לעשות בשיעור, וגם כ"ד, טבת, יאללה, יישר כוח.